מונטסר שלבי רחוק מפרופיל המחבל הקלאסי. הוא בן 44, אזרח אמריקני, חי על הקו שבין ארצות הברית לשטחים. באמריקה החזיק בחנות למוצרי אישון, וכאן התגורר בווילה בכפר תורמוסאיה. לפני 3 חודשים ביצע שלבי פיגוע ירי בצומת הפוח, רצח את יהודה גואטה ופצע 2 צעירים נוספים. הערב אנחנו מספקים הצצה לחקירותיו בשב"כ ובמשטרה. אני חי כבר 23 שנה בארצות הברית. לפני 5 שנים, אשתי בשטחים גילתה שיש לי בת זוג באמריקה. היא מצאה תמונה שלי איתה בטלפון שלי. מאז, חיי הידרדרו. התחלתי לנתק קשרים ולהתבודד. לקחתי כדורים, אבל הם לא עזרו לי. נפרדתי מבת הזוג באמריקה וחזרתי לשטחים במטרה להשתפר נפשית. זה לא קרה. העדפתי את המוות על פני החיים, אבל אצלנו בדת אסור להתאבד. חשבתי שהפתרון הכי טוב הוא למות כשהיד. אם חייל ירגיש בסכנה, הוא יירה בי ויהרוג אותי, וזה הפתרון הכי קל. באחת מחקירותיו בשב"כ שואל החוקר את המחבל, איך אדם כמוך מגיע למצב שהוא מבצע פיגוע? שלבי עונה, לפי הדת מותר לי לפגוע ואפילו להרוג את מי שלקח את האדמות שלי. חוקר, למיטב ידיעתי, אתה גר בווילה גדולה בכפר תורמוסאיה. שלבי, אני מתכוון לכך שלקחתם בתים באשדוד ובחיפה. חוקר, זאת לא נראית לי סיבה מספיק טובה לבצע פיגוע. שלבי הודה בירי כבר בתחילת החקירה ושחזר במדויק את יום הפיגוע. לא סיפרתי לאף אחד שאני עומד למות כשהיד. ביום ראשון נסעתי את אשתי לבית הוריה ואמרתי לה שאני יוצא עם הרכב לסידורים. חזרתי הביתה, לקחתי אקדח, מילאתי את המחסנית ודרכתי אותו. את האקדח הזה מצאתי לפני כ-13 שנה מתחת לבלטה בבית של אבא שלי, אחרי שמת. ירי בצומת הפוח, ירי בצומת הפוח. יש נפגעים? הלו? נסעתי לצומת הפוח כי אני יודע שיש בו הרבה תנועה של אנשים וצבא. בצומת העטתי את המהירות, כמעט עצרתי. ראיתי חייל שמסתכל עליי ואמרתי בקול רם, אלאו אכבר. הרמתי את האקדח והתחלתי לראות לכיוון החייל והמתנחלים שעמדו שם. שמעתי רעש של ירי וזכוכית מתנפצת, לא שמעתי צרחות. לא יודע כמה פעמים יריתי. אחרי פחות מחצי דקה, קנה האקדח התפוצץ. הפסקתי לראות ונסעתי. החוקרים לא מקבלים את הגרסה שלפי השלבי רק חיפש דרך לסיים את חייו, ומנסים להוכיח שמטרתו הייתה לרצוח יהודים. חוקר, אם רק רצית למות כשהיד, למה ברחת אחרי שירית? שלבי, זאת הייתה טעות. בהתחלה, החייל לא ירה והתחבא מתחת לבטונדה. התפלתי למה הוא ירה רק אחרי שנסעתי משם. חוקר, יכולת רק לנופף באקדח. סיכוי טוב שהחיילים בצומת היו מרגישים סכנה ויורים בך. בכל זאת, בחרת לירות. זה מוכיח שרצית לרצוח אנשים. שלבי, אמרתי אלאו אכבר ויריתי בלי לחשוב. הכל קרה מהר. חוקר, לא היה אכפת לך אם מישהו ימות? שלבי, לא חשבתי על זה. מצומת הפוח המשיך המחבל לכפר אקרבה, שם ביקש את עזרתם של קרובי משפחה. אחר כך המשיך לכפר פצאיל, ומשם לקח מונית לרמאלה. ברמאלה קניתי בגדים חדשים וחומרי חיטוי לפצעים שנגרמו לי מירי החיילים. החלפתי בגדים במסגד וזרקתי את הקודמים לפח. הסתפרתי וצבעתי את השיער כדי שלא יזהו אותי. הלכתי לבית של חבר שמבין בדברים האלה. הוא אמר שאני צריך להסגיר את עצמי ואמרתי שאני לא יודע איך. הוא התקשר לבחיר בביטחון המסכל ואחרי כמה זמן שמעתי שהצבא הישראלי קורז לי לצאת. חוקר, אם המטרה שלך הייתה למות כשהיד, למה יצאת בידיים מורמות? שלבי, לא היה לי נשק להתנגד, וזהו, כבר החלטתי להסגיר את עצמי. חוקר, אם רק רצית למות, למה חיטאת את הפצעים שלך, החלפת בגדים, הסתפרת, ברחת ממקום למקום? שלבי, אחרי שביצעתי את הפיגוע, הרגשתי שעדיין לא הגיע הזמן שלי למות. התמלילים האלו היו הבסיס להרשעתו של שלבי בשבוע שעבר ברצח. כעת הוא צפוי למאסר עולם.